וברכה. כולנו מבקשים חיים. אדם רוצה לחיות. אדם עושה כל מאמצים כדי להיות בריא וכדי לזכות לברכה שכולם כל כך חפצים באריכות ימים. מתוך לימוד בדברי חז"ל, ננסה היום לעמוד על נקודה שתיתן לנו את הכלים ואת האפשרויות לזכות לאותה ברכה נפלאה, ברכת החיים. אדם שהגיע לעולם נועד לו תפקיד. התפקיד הזה הוא תפקיד שייעד לו בורא עולם ומלווה אותו במהלך כל החיים שלו. בדרך כלל אדם יכול ללמוד בתוך מאורעות החיים מהם הניסיונות שלו ומתוכם לדעת מה תפקידו בחיים. אם נביט על ההיסטוריה ונלמד ביחד כמה וכמה מקרים, נוכל לראות כיצד אדם שממלא זוכה למתנה של תוספת חיים ותוספת תפקיד. אולי נתחיל עם דוגמה מוכרת לכולם, ודאי למי מאיתנו שלמד חומש, סיפורו של פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן נזכר בתורה כאדם קנאי. עם ישראל חטאו, הם הלכו אחרי חטא העגל, אחרי בעל פאור, לאחר מכן הם חטאו עם בנות מואב, ואז מגיע פנחס במסירות נפש של ממש. הוא בא והורג את ראש שבט שחוטא עם בת מדיין, הורג אותם, ובזה מקנה את קינתו של הקדוש ברוך הוא. באותו זמן מספרים חז"ל, התאספו הרבה מאוד מעם ישראל, כולל חשובים שבהם, ורצו להרוג את פנחס. ואילו פנחס לא אכפת לו. פנחס יודע שבזה הוא עוצר את המגפה, בזה הוא מגן על עם ישראל, בזה הוא בעצם עוצר את ההידרדרות של העם. ואז, לאחר שבאמת המגפה נעצרה, אומר הקדוש ברוך הוא, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. כלומר, פנחס בן אלעזר בזכות הקנאות זכה למתנה נוספת. ומהי המתנה? פנחס הכהן, כולנו יודעים, הוא אליהו הנביא, שהוא חי לעולם, הוא בעצם הפך להיות מלאך, ולא סתם מלאך אלא אליהו הנביא, שהוא משים שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. המפרשים כאשר לומדים את הפרשה הזאת, אחת השאלות שנשאלות הן, לכאורה, איך דומה המתנה למעשה? הרי קנאי הוא הפך מאיש השלום לכאורה בעינינו. קנאי הוא אדם שמקנה, הוא מידת הדין. ולעומת זאת, אדם שעושה שלום הוא אדם הרחום, החנון, העדין, המפשר. והמפרשים מסבירים איך בעצם הדבר הוא ממש מידה כנגד מידה. משום שאדם שדבוק כל כך בבורא עולם, עד שהוא מוכן למסור נפש למען קדושת שמו יתברך, אפילו אם יהרגו אותו, אותו אדם בעצם מבטל את כל ישותו כלפי הבורא, והמתנה של שלום היא בעצם המשך של אותו כוח של קנאות. בעצם הצד השני של זה, אבל הוא כהמשך ישיר. פנחס עכשיו הופך להיות זה שמקרב את כל ישראל אל אביהם שבשמיים. וכאן אנחנו רואים דבר נפלא. תפקידו של פנחס היה להיות קנאי. זה התפקיד שהוטל עליו מן השמיים. היכולות שלו, הנפשיות שניתנו לו, כוחות הנפש, כוחות הגוף, היו כדי שינצל אותם למעשה קנאות. פנחס מילא את התפקיד הזה באופן מושלם. הופך להיות הקנאי שהגן על כל עם ישראל. הציל אותו מן המגפה. וכאן עומד בורא עולם ואומר, סיימת את תפקידך בהצלחה. היית חייל מצטיין. כעת אתה מקבל מתנה נוספת. מתנה שהתפקיד שלה הסתיים רק כאשר יגיע העת של הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. כאשר יגיע היום הגדול, יום של ביאת משיח צדקנו, אליהו, הוא מבשר הגאולה. כלומר, יוצא לנו שאדם סיים תפקיד מסוים. ברגע שהוא סיים את התפקיד, עומד הקדוש ברוך הוא ואומר, הנה לך התפקיד החדש, מפה ועד אתה מקבל עוד תוספת של חיים, אצל פנחה זה תוספת של חיי נצח. בואו נראה דוגמה נוספת.
מספרים לנו חז"ל על חנניה, מישאל ועזריה. חנניה, מישאל ועזריה הם היו משרתים בביתו של מלך בבל, ולאחר שהוא ניסה אותם והם עמדו בגבורה על קדושת שמו יתברך, השליך אותם לכבשן האש. ושם לעיני כל העם הם נכנסים לתוך כבשן בוער בחום נורא, והם יוצאים בריאים ושלמים החוצה. והנה קורה פה דבר נפלא. חנניה, מישאל ועזריה, ברגע שהם יוצאים החוצה, לא שומעים מהם יותר. הם לא קיימים, הם נעלמו. ושואלים חז"ל, להיכן הלכו? מה קרה? מדברים עליהם, מספרים עליהם, מספרים על כבשן האש, פתאום הם לא קיימים יותר. מה קרה איתם מרגע זה ואילך? אז יש שתי דעות בחז"ל. דעה אחת אומרת, רבי יוסי אמר, מתו בעין. כולם דיברו עליהם, כולם סיפרו עליהם, בכל כותרות העיתונים של אותם ימים היה תמונה, מישאל, חנניה ועזריה, הצליחו. מתו בעין, עין הרע שלט בהם, והם מתו. מה שלא עשה כבשן האש, עשה עין הרע. אבל רבי יהושע בן לוי אומר דבר אחר. שינו את מקומם והלכו להם אצל יהושע בן יהוצדק ללמוד ממנו תורה. חנניה, מישאל ועזריה סיימו את תפקידם. תפקידם היה לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. והם קידשו שם שמיים לעיני כל העם. כאן לכאורה אין להם יותר מה לעשות. כאן לכאורה נסתיים התפקיד שלהם בעולם. אומרים חנניה, מישאל ועזריה, אנחנו סיימנו את זה בהצלחה, אנחנו הולכים עכשיו לקראת תפקיד חדש. אנחנו הולכים ליהושע בן יהוצדק כדי ללמוד ממנו תורה. פירושו של דבר, אנחנו הולכים עכשיו לקראת תחילתו של תהליך חדש, שבו נקבל מתנה נוספת של חיים. שוב, אנחנו רואים את אותה נקודה. אדם שמבצע את תפקידו בהצלחה, אדם שעושה את מה שמוטל עליו, באותו רגע הוא יכול לזכות להגיע למתנה נוספת, כאשר מוטלים עליו תפקידים נוספים. היית שליח טוב, היית חייל טוב, הנה לך, אנחנו נותנים לך עוד תפקידים. יש לנו דוגמאות נוספות. יעקב אבינו. כתוב שיעקב אבינו, כאשר הוא עבר את הנחל, הוא פגש בשרו של עשיו, והוא נאבק איתו. ולאחר שהוא נאבק איתו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ויומר, לא, אומר לו המלאך, כן, הקדוש ברוך הוא שלח אותו, לא יקרא שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. כלומר, יעקב אבינו ברגע זה מקבל שם חדש. אנחנו יודעים שהמשמעות של שם הוא מהות. מסביר בעל השפת אמת, שאותה תהליך שתיארנו קודם, בחנניה, מישאל ועזריה, ובפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אותו תהליך קרה כאן עם יעקב אבינו. מה קרה כאן עם יעקב אבינו? יעקב אבינו בעצם נולד לתפקיד להיאבק בשרו של עשיו. כבר ביותו בבטן אמו הוא אחז בעקבו של עשיו, ולכן נקרא שמו יעקב. והוא מגיע לשיא כאשר הוא נלחם עם הסתרא אחרא בעצמה. כאשר הוא נלחם עם שרו של עשיו, ויכולו. כאן לכאורה הוא סיים את תפקידו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כעת אתה מקבל תפקיד חדש. כעת אתה מקבל שם חדש. לא יעקב יקרא שמך, כי עם ישראל. כרגע התפקיד שלך הוא להעמיד את בית ישראל. כרגע מוסיפים לך חיים מן השמיים, על מנת לבצע את המשימה הבאה שלך. את המשימה של גידול, של ההכנה, של העמדה, של כל עם ישראל. שוב רואים אנחנו את אותה נקודה. סיימת את התפקיד שלך בהצלחה, אתה עולה דרגה, אתה מקבל תואר נוסף. אתה מגיע כעת לשלב נוסף. בואו נראה סיפור נוסף שמסופר בחז"ל. חז"ל מספרים לנו על רבי טרפון. רבי טרפון היה תנא. אין לנו כלים בכלל לתאר מהי קדושתו של תנא. והנה התנא רבי טרפון נמצא בחצר ביתו, ואימא שלו הזקנה מהלכת בחצר, היה לה נעליים, סנדלים, נקרא לה קרוקס. ואימא זקנה, אין שם ריצוף, יש שם אבנים, יש שם נמלים. הולך רבי טרפון,
לוקח את שתי ידיו, מתכופף. הרב הגדול המפורסם הזה, מתכופף על הרצפה, שם את שתי הידיים מתחת לרגל של אמא שלו, ואומר לה, אמא, בבקשה, תלכי על הרגל שלי. והיא הולכת צעד, והוא זוחל על החול וזוחל על הרצפה, ומתאבק ומתלכלך, ומשפיל את עצמו עד אפר כפשוטו, עד שאמא שלו מגיעה לבית, והוא מחכה עד שהיא תעלה על המיטה, ואומר לה, אמא, בבקשה, תעלי על המיטה. כיבוד הורים בשיא העוצמה. בית אדם שכיבד את אמו, אדם במדרגתו, גם אדם פשוט שהיה עושה את זה, היינו אומרים, תשמע, זהו בן מסור. אבל אדם גדול, אדם שהוא הביטרפון, מספרים לנו חז"ל, לימים חלה רבי טרפון, וחברים שלו, התנאים הקדושים, באים לבקר אותו. נכנסו חכמים לבקרו. אמרה להם אמו, התפללו על רבי טרפון בני, שהוא מכבדני יותר מדי. אמרה להם, אתם יודעים מי שזה? אתם מכירים אותו בתורה, אני אספר לכם מי הוא במעשים טובים. זהו רבי טרפון שמכבד אותי כל כך טוב, כל כך יפה, כל כך במסירות. חכמים יקרים, בבקשה תתפללו עליו. לא אנחנו היינו החכמים שבאים לבקר, אני חושב שהתשובה הבסיסית הייתה, בוודאי, רבי טרפון מוכר לנו, רבי טרפון יקר לנו, רבי טרפון צדיק, ופונים לבורא עולם ואומרים, ריבונו של עולם, תזכור את מעשיו הטובים ואת זכותו הגדולה. חכמים, לא פחות ולא יותר, עונים לאימא של רבי טרפון, פונים אליה ואומרים לה, נו, זה מה שהוא עשה? אפילו עושה כן אלף פעמים, עדיין לחצי דבר שאמרה תורה לא הגיע. אומרים לו, מה את מתלהבת? אז הוא שם את הידיים מתחת לרגל? אז הוא זחל על הרצפה והתעפר? אלף פעמים יעשה את זה? עדיין לא הגיע לחצי מכיבוד אביהם. חפץ חיים טועה, הוא אומר, מה קורה כאן? מגיע גדולי ישראל באים לבקר אותה, ומדברים על הבן שלה. והיא מספרת להם, האמא, הבן כל כך צדיק. הם אומרים לה, זה צדיק זה? זה שום דבר. מתרצים חכמי המוסר, שהפירוש כאן היא אותה נקודה עצמה שהזכרנו. שמעו כאן התנאים הקדושים במה שהאימא מספרת, שהיא בעצם מקטרגת עליו, מבלי ידיעה. היא אומרת, רבי טרפון כבר עשה כל כך הרבה. רבי טרפון כבר עשה את שלו. רבי טרפון מילא את תפקידו. אומרים לחכמי ישראל, לא, הוא לא עשה עוד כלום. יש לו עוד הרבה מה לעשות. יש לו תפקיד גדול מאוד לפניו. יש לו עוד עתיד לפניו. למה את אומרת שהוא עשה הרבה? אפילו אם יעשה אלף פעמים עדיין לא הגיע לחצי. כי זוהי הסגולה לאריכות ימים. כלומר, בזה שהוא עכשיו יתבע לעשות עוד, פירושו של דבר שיש בזה לימוד זכות כלפי רבי טרפון, אומרים לבורא עולם, רבי טרפון יש לו עוד הרבה מה לעשות, יש לו עוד אלף פעמים לעשות, וזה הדרך להבריא אותו, זה הדרך להעניק לו תאריכות ימים. אם נסתכל כל אדם על עצמו, על התפקיד שניתן לו בורא עולם, על הכוחות שיש בך, יש בכל אדם כוחות מיוחדים. יש לו רגישויות, יש לו תובנות, יש לו כישרונות. אחד זה בתחום הרוח, אחד זה בתחום האומנות, אחד זה בתחום ההבנה, יש לו לב. וכבר הוזכר פעמים רבות, שאמר רבי ישראל מסלנט, שלו היה מכיר אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא בכל כוחו, גם אם הוא לא היה אדם מוכשר במיוחד, הוא היה הולך לשמש אותו. כי לא מבקשים ממך להיות כמו פלוני, או כמו אלמוני, או עם כישרון כזה, או עם לב גדול כמו זה, או עם מידות כאלה. מבקשים ממך להיות אתה. וכשאתה מיישם את התפקיד שלך בצורה טובה, כשאתה מתמסר, כשאתה מבין שאתה לא נמצא כאן בעולם סתם כך, בגלל שעוברים עוד כמה שנים וזהו. אתה לא נמצא כאן בשביל איזושהי קריירה, שהיא נגמרת באיזשהו שלב. אתה נמצא כאן בשביל חיי נצח. כשאתה מבין שאתה מכיל בתוכך, ואת מכילה בתוכך עוצמה,
עוצמות אדירות. אנחנו רוצים חיים, אנחנו רוצים בריאות, אנחנו רוצים סגולות. אתם יודעים, היום אנשים מסתובבים ומחפשים ברכות וסגולות, ויש בזה באמת דברים גדולים וחשובים. אבל יש לנו את הסגולה הגדולה, והייתם לי סגולה מכל העמים. יש לנו את ההבטחה שהתורה נותנת לנו. הקדוש ברוך הוא מבטיח, אם שמוע תשמעו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו פרנסה, נותן לנו חיים, נותן לנו ברכה. לא שווה לנו לנסות את זה. וכשאנחנו עושים את זה עם כל הלב, כשאנחנו עושים את זה עם ידיעה, שאנחנו פועלים כאן לחיי נצח, כמה אנחנו יכולים להשתנות, כמה אנחנו יכולים למצות את הכוחות שבנו עד הסוף. להיות טובים באמת. לשמור על הפה, לשמור על הלב, לשמור על רצונות ותאוות שהרבה פעמים רוצים להשתלט עלינו. כך אנחנו יכולים לקבל סגולות מאוד מאוד גדולות. לא צריכים לעמוד בתור, לא צריכים לחפש קוראים בקפה, קוראים בכף יד, קוראים בכף רגל, קוראים בתנוך אוזן, קוסמים, מחשפים, מעוננים. לא צריכים לחפש אותם. גדולי ישראל, צדיקים, ודאי שצריך ללכת. ברכה מצדיק אין לה ערך ושיעור. אבל צריכים לדעת שהברכה נמצאת אצלנו. כי מה שאנחנו מסוגלים לעשות, אף אחד לא יכול לעשות. אנחנו נמצאים בתוך פאזל אחד ענקי שנקרא עם ישראל. ואנחנו, כל אחד, הוא חלק בפאזל הגדול הזה. הוא חלק שאין לו תחליף. הוא חלק שאין לו ערך ושיעור. וכאשר אנחנו ממצים את התפקיד שלנו במקסימום, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הברכה, נותן לנו את החיים. אז חנניה, מישאל ועזריה קיבלו תוספת חיים. אז פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן הפך לאליהו הנביא. אז יעקב אבינו שינה את שמו וזכה לעוד חיים. אז רבי טרפון קיבל את הלימוד זכות הגדולה ביותר. את אותו לימוד זכות ששייכת גם אלינו. אליי, אליך, אלייך, אל כל אחד מאיתנו. אם בן אדם קם בבוקר, אומר, מודה אני לפניך, כמו שכל יהודי אומר כאשר הוא פותח את העיניים. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת נשמתי בחמלה רבה אמונתך. תודה אלוקים, אני רואה, אני נושם, אני שומע, אני מדבר, הידיים שלי זזות. תודה ריבונו של עולם, נתת בי כוחות. מה היום אני עושה בשביל בורא עולם? מה היום אני עושה בשביל חיי הנצח? מה היום אני עושה בשביל הנשמה? עמדתי היום והתפללתי לפני בורא עולם? שמרתי מה שאני מוציא מהפה? שמרתי מה שאני מכניס לפה? חשבתי על הרוחניות, חשבתי על הנצח ביום הזה, בשעה הזאת? הצלחתי להתקדם עוד איזשהו צעד רוחני? זה נתון בידינו. אנחנו נמצאים בפתח של מקור הברכה. עוד שבת, עוד כשרות, עוד תפילה, עוד התקדמות לקראת בורא עולם, זה עוד ברכה וזה עוד חיים. ולכן אנחנו אומרים תמיד, אשרינו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, ומה יפה ירושתנו. מה זה מה יפה ירושתנו? בן אדם קיבל ירושה, שמע שנפטר לו דוד, הוריש לו מיליון דולר, 10 מיליון דולר, סכום גדול. כמה הוא מאושר, הוא אומר, טוב לי. קיבלנו מאבותינו תורה, קיבלנו מצוות, קיבלנו אפשרות להתקרב לבורא עולם. להתפלל, לעמוד לפני בורא עולם. חפץ חיים אומר, בן אדם, ניתנה לו ההזדמנות לעמוד פעם, מתי שהוא רוצה, לעמוד לפני המלך הגדול ולדבר. זאת אומרת, תמיד כשאתה רוצה לעמוד לדבר עם בוס, לדבר עם מלך, לדבר עם ראש ממשלה, ירום עודו, צריך להזמין תור, איזו התרגשות. סיפר לי פעם מישהו שאבא שלו נפגש לפני כך וכך שנים עם ביל גייטס. ועד היום זוכר את זה, איזו התרגשות עם האיש שאז היה עשיר בעולם. בשר ודם, היום פה מחר שם. ולנו יש הזדמנות לעמוד לדבר עם בורא עולם, להגיד לו, אבא, תעזור לנו. אבא, תעזור לנו להתמודד עם הניסיונות. אבא, תעזור לנו, תיתן לנו חיים, תיתן לנו בריאות. תיתן לנו לעבוד אותך באמת ובלב אהב טוב ושלם. העושר הזה נמצא בידיים שלנו. סוד החיים נמצא אצלנו. סוד החיים נמצא בידינו. משום שאנחנו, ורק אנחנו, מסוגלים להעניק לעצמנו את המקסימום. הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד את המפתח בידו. המפתח בידו פירושו של דבר, שאתה איפה שאתה נמצא, באיזו דרגה רוחנית שאתה נמצא, ועם הניסיונות שלך
אותם רוצה הקדוש ברוך הוא. ותעשה את זה בלב שמח. התביעה של התורה היא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, כתוב שהעונש הגדול היה בגלל על זה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הקדוש ברוך הוא רוצה שתשמח עם מה שהוא נתן לך. נכון, לפעמים יש ניסיונות. נכון, לפעמים יש התמודדויות. אנחנו יודעים שכל דבר, ככל שהוא יותר קשה להשגה, הוא יותר יקר. שקל, אנחנו יכולים למצוא על הרצפה, מיליון דולר צריכים לעבוד קשה. וככה זה בכל דבר. ופה אנחנו רוצים להשיג את החיים. פה אנחנו רוצים להשיג את הדבר האמיתי. אם נעשה את זה בשמחה. אם נתקרב לבורא עולם באמת בכל לב. אם נזכור שסוד החיים הוא בידינו. אנחנו יכולים לקבל חיים ובריאות וכל סגולה טובה. פרנסה ואושר על ידי מיצוי המשימה שלנו עד הסוף. על ידי זה שנהיה חיילים מצטיינים. על ידי זה שנהיה עובדים טובים ומושלמים. אם נזכור את זה, נוכל לקבל יותר חיים. נוכל לקבל יותר ברכה. נוכל לקבל יותר שלום. נוכל לקבל יותר פרנסה. נוכל לקבל כל מה שאנחנו צריכים. ונוכל להגיע לדבר האמיתי. לזכות ליותר חיי נצח. לזכות ליותר דבקות בבורא עולם. ולהתעלות מעלה מעלה. השם יעזור. שנצליח כל אחד בסייעתא דשמיא למצות את האני הפנימי שלנו ולזכות לחיים טובים, ארוכים ולשלום. אמן ואמן.